ישוע עשה מעשים רבים נפלאים, והרבה אנשים הלכו אחריו. ישוע היה נדיב, הוא ריפא חולים, הוא לימד את דרך אלוהים. ישוע היה טוב, הוא לעולם לא חטא. ישוע תמיד עשה את רצונו של אלוהים האב. הוא בא להראות לנו את אהבת האלוהים, ולהחזיר אנשים לדרך אלוהים, כדי שילכו אחרי אלוהים. אך היו מנהיגים דתיים, בעלי השפעה גדולה, שהיו מאוד קנאים לישוע. ליבם היה קשה, והם לא רצו להאמין שישוע נשלח מאלוהים האב. הם הפיצו שקרים על ישוע, והם לקחו אותו למעצר. חיילים רומים שמו על ראשו של ישוע כתר שעשו אותו מקוצים, והם לעגו לו. ישוע יכול היה להתנגד ולהפסיק אותם, אך הוא לא התנגד להם. הוא היה צריך לבוא לעולם כדי להיות הקורבן למען חטאינו. חייו עמדו להילקח ממנו כדי להיות הקורבן לחטאי כל בני האדם בעולם. ישוע לקח על עצמו את העונשים שאנשים אחרים היו צריכים לקבל. החיילים מסמרו את ידיו ורגליו של ישוע לעץ שהיה עשוי בצורת צלב. לאחר מכן העמידו את צלב העץ, וישוע היה תלוי שם עד שהוא מת. באותם ימים היה מנהג להרוג את הפושעים הגרועים ביותר בדרך אכזרית זאת. היו באותו יום 2 פושעים שגם הם נצלבו. אבל ישוע לא היה פושע, הוא היה חף מפשע. הוא לא עשה שום דבר רע. באותו יום הוא מת למען חטאי אנשים אחרים. הוא מת למען חטאי האנשים שחיו באותו זמן, וגם למען חטאי האנשים שיבואו בעתיד. מותו לוקח את חטאי כל אדם שרוצה לפנות מחטאיו ולקבל את קורבן ישוע ככפרה על חטאיו. ישוע הוא הקורבן המושלם. הוא שילם בעד חטאי בני האדם בדמו היקר והטהור. אלוהים לא צריך אף קורבן אחר יותר, מכיוון שישוע הוא הקורבן המושלם. לאחר שישוע מת על הצלב, בא אליו יוסף הרמתי, והוא תלמיד ישוע, ולקח את גופת ישוע בסתר והניח אותה במערת הקבורה. פתח המערה נסגר באבן גדולה. ביום השלישי, מוקדם בבוקר, הגיעה מרים המגדלית אל הקבר, וראתה את האבן מוסרת מעל הקבר. כולם היו מופתעים לראות שהאבן הוסרה מפתח הקבר, וישוע לא היה שם. הם היו מופתעים לראות 2 מלאכים. 2 המלאכים אמרו להם שישוע חי. הם הסבירו להם שישוע קם מהמתים. לאחר שישוע קם מהמתים, הוא החל לבקר כמה מתלמידיו. הוא היה איתם, הוא אכל איתם. אחד מתלמידיו של ישוע, תומה, שמע שישוע חי ולא האמין. תומה אמר, עד שאני לא אראה את פצעיו מהמסמרים, ועד שלא אגע בו, לא האמין. ישוע הגיע שוב אל שליחיו, ותומה היה שם. ישוע דיבר ישירות אל תומה ואמר, שלח אצבעך הנה וראה את ידיי, ושלח את ידך הנה ושים בצידי, ואל תהי חסר אמונה כי אם מאמין. ותומה נפעם בשומעו את זאת ואמר אליו, אדוני ואלוהי. ויאמר אליו ישוע, יען ראית אותי, האמנת, אשרי המאמינים ואינם רואים.
עכשיו היה הזמן שישוע היה צריך לחזור לאלוהים האב. הוא השלים את מלאכתו. ישוע ביקש מתלמידיו ללכת ולספר לכולם את מה שהוא עשה פה בארץ. ויהי בברכו אותם ויפרד מהם וינשא השמיימה. ישוע כעת בשמיים מכין לנו מקום לכל מי שמאמין בו ומוכן ללכת אחריו. ישוע הכין לנו את הדרך כדי להגיע לאלוהים האב. ישוע אמר, אני הדרך, האמת והחיים. מדוע ישוע מת על הצלב? ישוע מת כדי להושיע חוטאים מעונשו של החטא. ישוע לעולם לא חטא. הוא מת כדי לקחת את החטא שהפריד בינינו לבין אלוהים. הצלב מזכיר לנו שישוע היה שא האלוהים, שא תמים וטהור. הוא הוקרב בשבילנו. הוא הקורבן שלנו למען חטאינו. כשאנו מאמינים בישוע וחוזרים בתשובה מחטאינו, אלוהים האב סולח לנו. ישוע קורא לנו ידידיו וילדיו של אלוהים האב. כשישוע היה פה והתהלך פה בארץ, הוא סיפר סיפורים רבים לאנשים כדי לעזור להם להבין את דרכיו של אלוהים. הוא לימד שישנם שני דרכים. כל בני האדם מתחילים את חייהם בדרך הרחבה של חטא שמובילה להרס ועונש. לכולנו יש טבע חוטא שהרשנו אותו מהאדם הראשון. כולנו חוטאים בעשותנו דברים לא רצויים בפני אלוהים. ישוע לימד אותנו שאנו צריכים לעזוב את הדרך הרחבה ולהיכנס לדרך הצרה שמובילה לאלוהים האב שבשמיים. אנו יכולים להיכנס אל הדרך הצרה רק דרך ישוע. ישוע הוא הדרך היחידה. מדוע שלא תדבר אליו עכשיו מלבך? תגיד לאלוהים, אלוהים, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אתה גדול וקדוש, ואני מתוודה אליך שאני חטאתי. אני מאמין שישוע מת על הצלב כדי לשלם על חטאי. אלוהים, תסלח לי, נקה את ליבי, ועשה אותי לאחד מילדיך. אני רוצה ללכת בדרכו של ישוע ולחיות איתך כשאמות. תודה לך, אבא. אמן.